אתה מרגל, מה עשית בבית המשפט העליון? אנחנו הגשנו ערעור על ההחלטה של בית משפט המחוזי בבאר שבע, ביקשנו לחשוף את שמו של המרגל, והיותר מרכזי, היותר עיקרי בבקשה שלנו, הבקשה העיקרית הייתה בעיקר לחשוף את שמותיהם של אותם אזרחים שקיבלו את המידע מהמרגל. המדינה, הפרקליטות המדינה שומרת עליהם בצורה בלתי רגילה, מפחדת לחשוף את השמות שלהם. אתה מפחד, עושים גוגל, אתה מוצא את השם בשנייה, של כולם. לא את השם שלו, את השמות שמפורסמים בגוגל של אותם אזרחים שקיבלו את המידע. כמי שראה בגוגל, זה לא השמות האלה. לא הכל מדויק. אוקיי. זה לא השמות האלה, אני יודע מה השמות, ואני אומר לכם, תראה, אני עורך דין הרבה מאוד שנים, והיום השופט אלרון באמת התעמק כל כך בעתירה, לא נפנף אותנו, באמת מגיע לו באמת באהבה, כי הוא דן בתיק הזה מעל שעה. תראי, למה זה חשוב? למה זה חשוב אם קוראים לו יוסי כהן? תקשיב טוב. זו דמות מוכרת. תקשיב טוב. ואם אנחנו נשמע את השמות, אנחנו נגיד וואו. אתם תשמעו את השמות, בוא נגיד ככה, מה החשיפה הייתי הכי גדולה שהייתה לך עד עכשיו בתוכנית? הסימים? כן. תכפיל פי 100. תכפיל פי 100. דיינו, אתה צוחק. תקשיב טוב, ברגע שיחשפו אותם שמות של אותם אזרחים שקיבלו את המידע, והמניע שעומד מאחורי המידע שלהם, המדינה שלנו, איזה מצלמה, אני שלוש, פשוט תזדעזע מה שלא קרה עד עכשיו. יותר מחשיפת המרגל. מה ענו לך בבג"ץ? מה ההחלטה של אלרון? בג"ץ, תראי, אלרון לא נפנף אותנו, הוא שוקל את זה בכובד ראש, למרות שאחר כך הגיעו אנשי כוחות, אנשי הביטחון, והעידו בנפרד בפני בג"ץ. אני תקפתי. מי עוד היה בהרכב חוץ מאלרון? הדיון, רק הוא היה בהרכב. רק הוא היה בהרכב. סליחה, אבל השאלה הראשונה שצריך לשאול פה, מה הפרקליטות מנמקת? שהיא אומרת, אני לא מס... היא אומרת ביטחון המדינה, ואני הוכחתי לבית המשפט היום, גם לשופט אלרון, שאין לזה קשר לביטחון המדינה. אני לא ביקשתי לחשוף חלילה... אם המדינה תירד, אולי זה כן קצת קשור לביטחון המדינה. לא, המדינה תירד בצורה אחרת לגמרי. מה, היא תירד לי מימין לשמאל ולא משמאל לימין? היא תירד מאוד טוב. אתה לא מגזים, נכון? אתה לא מגזים שהמדינה תירד. שמעון, בינתיים, כל מה שאמרנו, אצלך בתוכניות לא הגזמנו. מהפגסוס שנחשף פה האמת. וצחקו עלינו, עליי ועליך. קיבלנו הודעות נעצה. אני באמת באמת לא מגזים, ואני מאמין שהשופט אלרון יתעשת, וזכות הציבור לדעת מי אותם אזרחים שקיבלו את המידע. החבר'ה, אתם תופתעו ברמות. עם השמות שאני מכיר. אתה מכיר? שהוא מכיר, אני מסכים איתו שיש פה רעידת אדמה. זה רעידת אדמה? כן. לא יותר מסכים. כן, כן, שמעון. לא, לא, יותר. רעידת אדמה. פרופסור משה כהן אליה, לא דיבר. יש את זכות הציבור לדעת. אנחנו נמצאים באירוע בקנה מידה תנכי כמעט. השבעה באוקטובר, האזרחים יש זכות לדעת, מידע, וצריך להיזהר לא לעשות שימוש יתר בזה עניין ביטחוני. יש פה לכאורה סירחון בתוך המערכת, ולכן המערכת ככה מתגייסת. לגבי השמות, נועם, ממה שבדקתי, רוב הדברים שמופיע באינטרנט לא נכון.